גבירותיי ורבותיי, אני מס לי להתחיל עם גבירותיי ורבותיי, אני צריך משהו אחר רגע. סיידתי וסיידתה. שהייתי לעזה. פחות. פחות. מה קורה? מה קורה? מה קורה חברים? יאללה. גבירותיי ורבותיי, מה קורה חברים? סתם. מה קורה חברים? היום יש אורח שלפני שהוא אורח הוא חבר בכלל. שזה הכי מרגש, כי זה גם אורח, גם סטנדאפיסט, הוא גם סטנדאפיסט, והוא גם חבר, יוסי גבני, יוסי גבני. וולקאם, וולקאם. תודה, איזה כיף להגיע להתארח פה. מה קורה, יוסי? וואלה, מרגיש בבית. נכון. כי פה זה אווירה משוחררת, אין לחץ. מעבר לזה, יש אווירה של ילדותי כזה, וכיף. מרגיש בבית של אורי. וזה הכל כאילו שמח כזה. חדר ילדים. ממש, כן, כן. כאילו, יש לי קעקוע של בית על העץ. עוד התחדש. מתי יש לך קעקוע? כן. 3 שנים, 4 שנים. די, ועדיין הבית על העץ? בציור הוא לא ירד משם. איך החלטת על הגודל של הבית? בזה? על הגודל של הקעקוע. ישב, אגב, זה מעצבן אותי, כי אני רציתי בשבילי את הקעקוע, ורציתי לעשות אותו ככה. בדיוק. שאני יכולה להסתכל. וכולם אמרו לי, איפה, אחי, את הקעקוע עושים ככה, ועשיתי אותו ככה, כי כולם אמרו לי, ואני מתבאס על זה עד עכשיו. למרות שאתה יכול לפגוש אנשים ככה, מה קורה אחרי? אבל אני לא, אני עדיין לא רואה את זה. אז עמידת ידיים, עמידת ידיים. עכשיו זה לא בית על העץ, זה עץ על בית. להסתכל עליו בכיף. רק במראה, רק במראה. בגלל זה לא עשיתי עוד קעקוע, כי אתה עושה אותו, אתה לא יודע, פתאום יהיה איזה דפק ככה, אתה לא יודע מה יהיה בקעקוע הבא, אז אני נשאר עם זה. לא, זה מאוד יפה, נכון חבר'ה? מאוד יפה הקעקוע הזה, מאוד. גם נעשה. נעתיק, נעתיק. זהו, מה חדש? מה היה השבוע? מה היה השבוע? אנחנו חזרנו לעבוד. כן, חזרנו לעבוד. הייתה לנו הפעה ראשונה שבוע שעבר יום שבת. זכרת מה? אבי, פחות טיפופים. והיה לי בלק. היה לי בלק שהצגתי בסוף. כן, לקט של מכות. אבי גם הוא עם הטבעת של הניסויים. עם הטבעת, זה בכלל. הקיצר, אז היה לי בלק בהופעה הראשונה של אורי עכשיו, בבאר שבע. אני מציג את אורי, אז אני אומר, ערב טוב, ברוכים הבאים למופע הסטנדאפ של אורי חזקיה. אתה רוצה לשמוע את זה כדי ש... יש לך את זה? ברור, מה זאת אומרת? מה, היה פדיחה? היה פדיחה? הוא בא חלוד לבאר שבע. אני בא, לא זאת עשיתי. הוא לא עבר על השורה שלו. חלוד למה? לפאנץ' להציג את ההופעה? כן, זה הופעה חלוד, מה? דבר ראשון, אני לא ישן בלילות, אוקיי? יש לי זה, אני לא ישן. אבל קיצר, אז אני בא, אני עושה כזה, ערב טוב, ברוכים. ונתקע, ובראש שלי אני אומר לעצמי, מה המילה אחרי ברוכים? די, נו. אני אומר לעצמי, יש רק, זה ביטוי, זה ברוכים משהו, זה בא ביחד, אני אומר לעצמי, זה לא מילה בזה, מה זה, מה זה, ולא הצלחתי להבין, וכבר עוברות איזה 3 שניות, אני כזה, למופע של אורי חזקיה, אני חייב לשמוע את זה, אין מצב שמישהו שכח את הבאים. הוא אמר ברוכים, בדרך כלל בא עם מישהו, אני זוכר שהוא תמיד, אני זוכר, שזה ביטוי, זה בא ביחד. מה קורה, מה קורה ברוכים? מה קורה ברוכים? די, נו, אין מצב בעולם. אבל מה שמצחיק, בראש שלי זה היה הרבה יותר ארוך הפאוזה דרך אגב. גם בראש של הקהל. הפאוזה הייתה ארוכה, ואני מלגיץ בראש, מה הביטוי, מה הביטוי? אני רק מדמיין את אורי כזה בצד. אורי נקרא מצחות, מה? ברור, נקראתי, אמרתי זהו. יש פדיחות. אני הופעתי, לקחתי חימום את יוסיאל נאמן. יודעים מי זה? הוא עכשיו עושה סטנדאפ. אתה מצאת את השם עכשיו. לא, לא, יוסיאל נאמן, הוא היה במרוץ למיליון גם. יוסיאל, הוא היה עם אחותו? כן, יעל ויוסיאל, משהו כזה. יוסי זה לא קיצור של יוסף? אז הוא יוסיאל. אז הוא היה לו קיצור, ואז הוסיפו לו את האל, אתה חייב להוסיף אל השם, אז הוסיף את זה לא ליוסף, ליוסי, יוסיאל. בקיצור, הייתי צריך להציג אותו, וגם כאילו, אז יוסיאל נאמן קוראים לו, ואמרתי, ועכשיו, לא, גבירותיי ורבותיי, קבלו את אליהו יוסיאן, חבר אליהו. הוא לא, למה אין לו מבטא פרסי, אף אחד לא... יש פדיחות כאלה, יש בלקים כאלה. אחותו היא לא יעל, היא הייתה רק יא. אז הוסיפו לה את האל. יעל עם א', זה גם זאת. מה איתך, אביחי? אתה באת שקט היום. וואי, מאיפה להתחיל? אורי, מה קרה לך השבוע? מה קרה לי? עכשיו ששאלת, אז אני מבין את השאלה כמו שצריך. לא יודע, כלום, אתה יודע, עובדים על הפודקאסט, מופיעים, שופעות חדשות בדרך. ילדים וזה, ילדים. אני רק עכשיו גיליתי. יש לי ילדים גם חדשים, סתם, אין. דרך אגב, הפודקאסט, אתה פרק מספר 14. וואו. כן. זה טס לי, אני כאילו... כן, אני לא יכול לחשוב על 14 אנשים. זה לא הגיוני, זה לא מסתדר לי בראש. מתי הספקנו לעשות את הפרק? כן, זה כאילו התחלנו אתמול. ממש. מה זה, זה 14 חולצות. כן. זה 14 תלבושות. אנחנו נזהרים לא לבוא עם אותה חולצה לאותו פודקאסט, אז כל אחד מביא כל מיני דברים. אתה יודע, גם בחורף, אתה יודע, החורף הזה, חולצה קצרה זורק על עצמך משהו, אתה יודע, מעל, וזהו.
פתאום אתה כזה, לא, מה, יחשבו, אין לי מה ללבוש, לא. גם אני, כל הבגדים שלי אותו דבר, יש לי 10 חולצות לבנות, אני קונה במכות, אז יש לי 10 חולצות, אותה חולצה 10 פעמים, אז אני לא, אני צריך ממש להיזהר. אני מצחיק אותי שאמרת לי, תוריד מיתוגים וכאלה, אתה עם החולצה הכי ממותגת פה. מה פתאום? כן, אבל מה הסיכוי? זה תאילנד. אבל מה הסיכוי שאמריקן איגל ייתנו לנו? כן, זה אמריקן פיגל. לא, הוא מסתיר את זה עם הסרוך כל הזמן, הוא דואג. זה אמריקן איגל, זה משהו אחר. איגל אמריקאי. אני היום עם טרנינג דרך אגב. די! מה זה טרנינג? הייתי בתוך זה ג'ינס. לא, לא, זה טרנינג. וואו. וכאילו, איזה כיף זה שטרנינג חזר לאופנה, כלומר, נהיה באופנה. נכון. טרנינג נהיה אופנתי, וכאילו, זה מה זה כיף? כי טרנינג זה הכי כיף, ופעם זה היה, מה הולך עם טרנינג? מה, הוא השתגע? היום טרנינג זה באופנה, ונראה לי יש איזה רווק עצלן, שהוא מכתיב את האופנות, אתה מבין? חולצה עם חורים פתאום נהיה. אתה יודע, ג'ינסים לכלוכים עם צבעים על הג'ינס, זה כאילו הרווק העצלן מלמעלה. ברגע שיהיה באופנה גרביים עם חורים ומדפים עם אבק, אני יודע שיש פה מישהו ש... קיור עם כלים. עוד באופנה, הולך היום. אני אוהב את הדגמח שלי. זה לא... כן, זה הדגמח. דגמח זה כיף. דגמח זה לטיסות. לא, זה עוד גברי בעיניי. דגמח זה לטיסות. דגמח זה לא ראשי תיבות. לטיסות, כן. של מה? דגם מכוער. דגם מכוער. דגם מכוער. אבל אני לא יודע, דגמח זה גברי בעיניי, יש פה איזה משהו בכיסי, פתאום אני מוציא מיקרופלייר. זה בתור גאדג'ט פתאום. כן, זה מגניב, ממש חוש חשבלה. אתה חוש חשבלה, אתה כזה, וואו, וואו. אלא אם כן, בקצה של פה. או ליד הרגל, יש לך את הגומי הזה עם ההוא שתופס. אתה מוציא פשוט. ואז אתה סתם ילד בחטיבה. אני מוציא אותו, אני מוציא את זה. יוסי, זוכר שהיינו קטנים, כאילו החלום הכי גדול שלנו היה כיס פנימי בג'קט? נכון, זה הכי כיף. זה כל מה שרציתי. לא, אתה גויסת למוסד. ברגע שקנית את זה, אתה במוסד עכשיו. לא, היום ילדים, תביא לי אייפון, לא רוצה אייפון 11, אני רוצה אייפון 13. אתה יודע, פעם היה, כיס פנימי, תראי לי רק פה שאני אשים את כל הכלום שיש לי בחיים. לא, גם הקטע שלה להוציא, לא לשים, להוציא מהכיס. חכה רגע. כן. אני בתור ילד הייתי עובד... כן, זה משהו FBI כזה. כן, נפתוח לו... הייתי מכניס לשרוול בתור ילד, הרי אין לך... לשרוול? כאילו בקטע של יש לי כיס פנימי. זה כיס פנימי לעניים. אתה יודע. כן, ממש. זה שם פה בשרוול, כאילו אני מוציא מה... הבן שלי עכשיו הוא בן 8, הוא קיבל טלפון. אתם זן, אתם כבר בן שמונה. השבוע הבאתי לבן שלי טלפון פעם ראשונה. בן כמה? 7.5. 7.5 זהו, שלי 8.5. וגם הגבלות מפה ועד הודעה. לא, אבל גם יש עכשיו... ישבתי לו על ההגבלות. רגע, חכם? סמארטפון, הילד, הילד. בטח, הילד או הטלפון. בקיצור, אז יש לו טלפון, ועכשיו מסתבר שהכיסים של הילדים, בג'ינסים, אין להם מקום לכיסים קטנים מדי, במידה, לטלפון. אז הוא התחיל להסתובב ככה עם הטלפון כזה, ואמרתי, כמה תעשי משהו, אני לא רוצה שהוא יקבל מכות, הוא הולך ככה עם הטלפון. אז היא קנתה לו פאוץ'. עכשיו הוא עוד יותר יקבל מכות בבית ספר, ואני אומר לה, תקני לו דגמח, כמו שתני לי שיהיה לו לכיס, למה צריך זה? והוא אומר, זה מכוער, אני לא מוכן לקנות לילד דגמח. יש לה, ילדים שלי אופנה חדשה, הם רואים ביוטיוב, אני עדיין לא נותן להם זה. אז הם רואים, יש איזה סרטון, אני לא יודע אם אתה מכיר, שעתיים מראים לך צמיג של גלגל, עולה על כל מיני דברים. פעם הוא עולה על חבילה של גרעינים, פעם הוא עולה על נר, פעם הוא עולה על צעצוע. סרטוני בזבוז זמן ואפס זה, אבל מרתקים. תקשיב, אני רואה אותם רואים את זה, אני בא, אני אומר להם, תגידו, אתם נורמלים? אתם רואים את זה בלי לקרוא לי? כאילו, אתם יודעים שאני רואה את זה. אתה רואה את זה בהתחלה, אתה אומר, מה זה הדבר הזה? ואז אתה איתם, תראו איך הוא עולה על ה... או שבהתחלה יש את הסרטונים שמכינים כל מיני עוגות. מכינים עוגות, חותרים, כל מיני דברים, כאילו שאין להם תכלית, חוץ מעצם העיסוק הזה והרעש. כן. ואני כאילו בהתחלה כעסתי עליהם, ואז אמרתי להם, תראו משהו עם תוכן, ואז הם ראו משהו עם תוכן, אבל תוכן על הפנים. ואז אני כזה, מה רע בעוגות? תראו לעוגות, צריך תוכן כל הזמן. טלוויזיה זה ממכר, שהילד שלי היה קטן, הוא היה רואה כזה בערוץ בייבי, אתה יודע, מין חיפושיות וכזה, אחת, שתיים, שתי חיפושיות, והם סופרים, וזה נראה לי מטומטם, אבל ב-6-7 אתה כבר, עכשיו יש 8. אתה כבר נכנס לעליו. כן, גם התינוקות שלי הן מאופנתות, כל פעם שיש טלוויזיה, יש טלוויזיה כל הזמן, אתה לא יכול לסתובב, כאילו, תסתכלי עליי, אבא פה, אבא פה. והיא בוהה בטלוויזיה, בוהה. וואו. דרך אגב, שכחתי לספר לכם על יציאה מצחיקה, שהייתי שבוע שעבר באיקאה, אז באתי גם עם גל הקטן, בן 3, והיה שם את אחד העובדים, שאיך שהגעתי, אורי, מה קורה? בוא, מה אתה צריך? אני אעזור לך. ואז מה גל שואל אותי?
מה, פה הוא גר? הוא היה כל כך בעל הבית, כאילו הוא חשב שקופצים לבקר חבר, ואמרתי, בטח הוא חושב, בוא נעור חי טוב, הבן אדם, כמה חדרי שינה, כמה חדרי שירותים, אתה יודע, הוא לא חסך, לא חסך. איזה מטבח, כמה מטבחים, אתה מטבח לכל ארוחה. איזה מגניב. יש חוגים לילדים שלכם? אני מנסה, כאילו לקחתי אותו לנינג'ה, הוא לא התחבר. מה זה חוג נינג'ה? זה לא נינג'ה. לזרוק כוכבים. כן, בראש שלי נינג'ה, שמים את המסכה והכל חרב. לא נינג'ה. לא, זה מה שהולך היום אצל הילדים. נינג'ה. וחוג כדורגל, כל הילדים בכיתה שלהם משחקים כדורגל, והוא לא אוהב כדורגל בכלל, הוא לא מתחבר, אז הבאתי לו מאמן אישי, כאילו ילד בן 12-13 שהוא משחק באיזה קבוצת כדורגל שקצת יאמן אותו, גם כן, לא צלח. מאמן אישי, בן 12. הבאתי לו מאמן אישי. בן 4.5 בדיוק יצא מ... אבל הוא כן מתחבר לציור, הוא בחוג ציור וחוג קרמיקה, פיסול כזה בחמר, אז הוא אוהב מאוד את הדברים האלה, וזה כיף לו, אבל אני מאוד מנסה להכניס לו את הספורט, את הזה, והוא דווקא פחות מתחבר. יש דבר כזה של הורים וילדים בבית ספר, כדי לגבש את ההורים והילדים, כי הם יוצאים מנקודת הנחה שההורים לא רואים את הילדים, כי ככה רוב ההורים, אבל אני כל היום בבית, אני לא צריך את החוג הזה, אבל הגעתי. וזה חוג כדורגל, עכשיו אם יש דבר שאני לא אוהב, ולא מתחבר עליו, זה כדורגל. כן, כדורגל הורים ילדים. אוקיי. ואני כזה מסמן לקרמית בעיניים, לא יקום ולא יהיה. אני אקח אותו, ואז אני בא אליו, ואני אומר לו, תקשיב, גיא, אחרי שהיינו במפגש הזה, תקשיב, אני ואתה נלך לאן שאתה רוצה, נלך נדוג, נעשה כדורסל, נלך לקרמי, נעשה מה שאתה רוצה, ואז עשינו לו כזה שיחה, ואז אמרנו, אבל מה שאתה מחליט? ואז אמר, כדורגל? ואז קרמית כזה, טוב, עם אבא או עם אמא? עם אבא. ואני הלכתי השבוע, ושיחקתי במשך שעתיים כדורגל, עם אבות של אחרים, שאני בחיים לא נגעתי בכדור, וזה רק מראה לי כמה אני אוהב את הילד שלי. כי אחרת, שום סיכוי שבעולם. תראו, אני, היה לי דווקא קטע הפוך, הבן שלי הוא באמת, הוא מה זה ילד, לא אגיד חנון, אבל הוא באמת, הוא ילד מאוד אוהב ללמוד, הוא אוהב פודקאסטים, ואני הכנסתי לו את המשחקי וידאו, את הפלייסטיישן, שאני חולה על זה, וזה, ולאט לאט, הוא קצת נהיה יותר אוהב את המיינקראפט, את המשחקים, מאשר הדברים של החכמים, והתחלתי להרגיש רגשות אשם כבדים על זה. אז תקשיבו סיפור אמיתי שעשיתי, אמרתי, באמת הרגשתי עם זה קצת רגשות אשם, אמרתי, אני אבוא אליו, אני אגיד לו, שיר, בוא נעשה משהו שהוא מה שאתה רוצה, תחלום הכי גדול שאתה יכול, משהו שאתה רוצה לעשות, ואני ואתה נעשה את זה ביחד ונגרום לזה לקרות, כאילו שזה לא משחק. כאילו אמרתי לו, אתה רוצה את כל החדר לעשות גן חיות מטורף, או מה שאתה רוצה, וזה כאילו במטרה להסביר לילד שכל דבר אפשר להגשים, כל מה שאתה רוצה. אז הוא אמר לי שהוא רוצה לעשות פסל של נמר. עכשיו, מאיפה אני יודע? פסל של כאלה, כאילו רציתי שייתן לי משהו שאני אהיה חלק. אז לקחנו את זה יום שישי אחד, וניסינו לעשות עיסת דבק וכאלה. כן, עיסת נייר. וגם לבנות איזה פסל של נמר, וזה היה כזה גרוע ומאפן, וכאילו גם כל התוכנית שלי נהרסה, פשוט כאילו זרקנו את זה אחרי זה. אביחי מסתכל לך ואומר, אין מצב בחיים שאני אחבר נייר עם עוד חומר ואלוש אותו. אני אשים לו ביוטיוב קיצר. אני אומר לו, בוא תראה איך מזמינים מעלי. כן. נמר. אז רציתי לתת לו דווקא של כן, שאפשר לעשות ביחד, ולא הצלחתי. כאילו המוסר הסכל בסופו של דבר היה, אי אפשר. יכול לישור, לא יצא כלום. האמת, זה ילך לפח. האמת, אני מטפטף לילד את התחביבים שלי, והשבוע כזה קרמית נכנסת, ואני אומרת לי, נו מה אתה עושה עכשיו? אני זמן איכות עם גיא, והיא רואה אותו מטיס מטוס ב-VR. זה מדהים ה-VR, שתמיד אמרו לי בתור ילדים, אל תשבו קרוב לטלוויזיה, והיום אתה רואה את כולם ככה, כאילו אלה אנשים הכי... לא, אתה תשבו קרוב לטלוויזיה. זה לא, זה בסדר, זה לא עושה משקפיים, זה לא... זה מאמץ את העיניים, לא? זה לא מאמץ שום דבר, אתה רואה את מה שאתה רואה, מה זה משנה אם זה רחוק או קרוב, כאילו בעיניי זה... עוד מטר, פחות מטר. אולי זה הטלוויזיות של פעם, של... שהיו קטנות גם. שהיו גם... אז היית יושב כמו. היה מקרן מוזר. נבח, אם אתה יושב רחוק, אתה מאמץ את העיניי. כן. כי טלוויזיות היו קטנות, היום. איזה חוסר אחריות מצד ההורים. אל תשבו קרוב, תאמצו את העיניים ותהיה לכם משקפיים. כן. תראו איך אני מעביר נושא. האקדמיה לצחוק, זה שודר בטלוויזיות הישנות? בטלוויזיה, נכון, נכון, בישנות. איזה קטע. האמת שכן, שם הכרתי את אורי חזקיה. ואת אבי לוי. ואת אבי לוי, שהיה משתתף באקדמיה לצחוק. אז כל מי שצופה ומאזין, תדעו שהייתה תוכנית האקדמיה לצחוק,
היא הייתה היסטרית, האמת? היסטרית. באותה תקופה כן, היא הייתה היסטרית, זה היה בתקופה של... שני ערוצים. כן, גם כוכב נולד, ובדיוק התחיל הריאליטי, ואז הביאו את הריאליטי הזה, ואני איכשהו הייתי בתוך הפרויקט הזה, בתור איזה יועץ הנערך. אחראי סטנדאפ היית. אחראי סטנדאפ או משהו כזה, ויוסי וטירן היו צמד בתחרות, ותוך כדי האודישנים, אני זוכר שאני הלכתי לאיזה מסיבת פורים עם אבי, והיינו שיקורים באוטו אחרי המסיבה, ואמרתי לו, אתה חייב לבוא מחר לאודישנים. אני ראיתי מי באודישנים. אתה חייב לבוא, אתה עובר, מי שם? יוסי גבני? יוסי גבני? סתם, סתם. לא, אבל אמרתי לו, אנשים לא באים כאילו סטנדאפיסטים. כן, כן, כן. תמיד באים, מנסים וזה. אז הוא עושה כזה, אוקיי, אוקיי, למחרת הוא הלך לאודישן, ועבר, כמו שאבי, כל החיים שלו הוא נקלע לדברים, ואז הוא גם נכנס לתוכנית, אז זהו. באמת, זה היה מכזה. הייתי אחרון, אחרון, אחרון הנבחנים, ביום האחרון, בסוף היום, הם כבר, הם בחנו הרגע, כל אחד נכנס לחדר למישהו אחד, אצלי כבר הם סיימו, אז הם היו בחדר אחד, כל הבוחנים כבר בקפה וסיגרה של אחרי, ונכנסתי לחדר הזה כאילו. נראה לי קטורזה בחן אותי. כן, גם את אבי בחן קטורזה. כן? כולם בחנו אותי, שזה היה בכולם. ממש? גם אורי בחן אותך? לא, אני לא, אני... אורי לא היה, הוא הלך הביתה. זה היה בסוף היום, הוא כבר הלך, דיברתי איתו בטלפון. אמרתי להם, לא נעים, הוא חבר שלי וחתכתי. יפה. אורי רצה שאבי יעבור כדי שאוכל לחתוך מוקדם. כן, בדיוק. 10 דקות מוקדם. אבל זה מוזר שפתאום מצמד אתה הופך לבד על הבמה. כן. כאילו, זה שיפט. מתי זה קרה? מאוד. זה האמת ש... סיפור ארוך, אני לא יודע אם אני אכנס לזה, אבל היה לנו איזה... היה איזה חוסר התאמה ביני לבין טירן, דווקא לא בקומדיה. אני חושב שאני כאילו כן הייתי יותר סטירה ויותר פאנצ'ים, סטנדאפים כאלה, וטירן היה יותר נונסנס ודמויות. נכון. והיה כזה חיכוכים קצת, ולאט לאט זה כזה התמוסס, ואז הוא כאילו התחיל לעשות צמד עם מישהו אחר, עם יהודה ארי, באיזה משהו. זה כמו בזוגיות, שכאילו, אתה יודע, הוא פתאום האקס, ואתה רואה אותו עם מישהו אחר. משהו כזה, תפסתי אותם על הבמה, נכנסתי, לא, זה פוליאמורי. זה לא כמו שזה נראה, אתה יודע, באמצע. אז כן, אז הוא עשה, אז כאילו... הוא עדיין עשה איתי, אבל זה הרגיש לי כאילו ממש כמו ב... זהו, אני או אף אחד אחר. אני זוכר באולם הלאה, ראיתי אותך פעם ראשונה עושה סטנדאפ. אתה זוכר? התחלתי כן, באולם הלאה. אתה מכיר את האולם הלאה שם בצוותא? היה איזה אחד מהגלגולים של ה... כן. זוכר פתאום ראיתי אותך לבד, אמרתי איזה מגניב. כן, כן, כן. עם פנקס כזה. נכון, נכון, התחלתי, והאמת שזה... בגלל שהתחלתי מאיזושהי מוכרות מסוימת, הרגשתי שגם בסטנדאפ, כאילו ההופעה הראשונה שהייתה נוראית, אבל אחרי זה הייתי פשוט, או שאני עובד על זה בטירוף ומחזק את זה, או שאני פורש, כאילו זה היה כזה. פורש ואומר לבן שלי, לפעמים... שלום כולי, מזמינים מעלי. מזמין מעלי אקספרס, נמר, מה הבעיה? אנשים לא יודעים, אבל יוסי אחד החרוצים. ממש. כן. אין פעם אחת שאני לא בא לבדוק חומרים, ואני לא רואה אותו בצד עם המחברת שלו, יש לו... אני מזמן עברתי לטלפון לרשום רעיונות של בדיחות, אבל יש לו את המחברת הקלאסית, והוא אוהב אותה ופותח, ומסמן לו... יש לי מחברות אפילו. מחברות. יש לי מחברת, הדף סופג הכל, שזה... מה שיוצא מהראש ישר? כן, אני לא מתחשב בזה, ויש לי מחברת ליינאפים, שזה יש שם רק את הסדר הופעה, היום אני מופיע בפקטורי שככה ככה, ויש לי מחברת עבודה, שזה כאילו נוטס שאני עושה לעצמי, את זה אני צריך... בית ספר, באמת, באמת. לא, זה דברים ששיפרתי עם הזמן, כי אני שכחן ואני כאלה, ואני מתבלבל, יש לו עוד מחברת של איפה המחברות נמצאות? לא, את זה בטלפון אני רושם, זה אני רושם בטלפון. איפה המחברות? אז רגע, יש לך את הפנקס פה? יש לי את המחברות. תראה לנו את הפנקס, תראה את המחברות. די. גם עכשיו יש לי גם מחברת ספורט, שזה מחברת נטו רק לבדיחות על הפודקאסט. מה יש לי פה? ויש לי עוד משהו, זה... תראה איזה ילד בית ספר, אני לא מאמין. זה רשימה מתגלגלת, פה זה דברים שאני צריך לעשות, אז נעשה לי בדפים כאלה. וואו, מה שאני צריך, כאילו כאלה. וואו, אתה מרגיש לי להרגיש מה זה רע. זה כמו התלמידה החנונית החרשנית. כן, וואו. רגע, תן לנו איזה פאנץ' מהרשימה, אני אוהב לשמוע פאנצ'ים לא מפותחים, לא פשלים. לא בשלים? כן, כן. זה משהו בוסי. אני גם אתן פאנץ' לא בשל. אני מחפש משהו. מה, יש מלא לא בשלים, רוצה? יש לי רק לא בשלים. אבל זה הפאנצ'ים הכי יפים. בוא, אתה יודע מה זה בטלפון יש לי, רגע, אני... פתאום יש בטלפון. לא, זה יותר מהר להשיג, יותר מהר להשיג בטלפון. זה רשמתי, אבל זה עדיין, זה רק התחלה של... נכון שמישהו שוכח סנדוויץ'
בבית, נגיד קרמל, אחיך, חבר שלך, לא יודע, אתה מתעורר ואתה רואה שהוא יצא מהבית, ואת הסנדוויץ' הוא הכין על השולחן שלו מנוילן, נכון, יש לך איזו תחושה כזאת של צביטה בלב, אוי, מסכן, אתה יודע, הוא נסע עכשיו, והוא שם חסה, אתה יודע, אתה מסתכל על הסנדוויץ', והוא כל כך השקיע, בסנדוויץ', אבל אם את הארנק הוא שכח, יופי, מגיע לו, מגיע לו, שיסתדר לבד, זה העונש שלו, שיקבץ נדבות מצידי, אתה יודע, ארנק אתה לא מרחם, סנדוויץ' איך הוא שם גם מיונז. נכון. היה לך עם הלחן, חרקת אותי בצחוק באיזו הופעה שמרדים ילד. בספיישל, בספיישל. איזה מצחיק. לחן חדש, פתאום אלה, מה זה הלחן? מי שלא ראה, זה בספיישל, אופה לא קרה כלום, כאן ביוטיוב בערוץ, תעשו סאבסקרייב, לייק, תגובות, המלצות לחברים במשפחה. תקרא לנו משהו. אז זהו, אני יש לי שהבן שלי עכשיו הוא בכיתה ג' ולא נעים לי להגיד, הוא כאילו כבר מתחיל להתקרב לגיל שאני לא יכול לעזור לו בחשבון. וזה מאוד מביך אותי. כאילו שהוא היה בכיתה א', הייתי מפציץ, 12 ועוד 7, קל, 19. הייתי, אתה יודע, כיתה ב' זה כבר קשה, 7 כפול 8, אתה צריך לתוך קצת הזה. והשבוע בא אליי, אמר לי כזה, אבא, אני לא מסתדר עם חוק הפילוג, אני לא מבין את חוק הפילוג. ואני יודע מה, תראה, זה כשהחרדים. כן, כן. אבל זה תקע אותי, כאילו, אני כבר, אני מפחד, כי נעלמים וכאלה, אני כבר לא יודע. לא, גם מכיר את זה שאתה מאשים את המורה, מה זה, בתקופתי לא היה לנו את כל זה, היינו עושים את ככה וככה. מה עושים לכם היום? אתה כאילו מגלגל את האשמה אליהם. שיטות המודרניות. היום אנחנו כבר, יש לו כל אחד מחשב ממש. כל אחד, פעם היה להם, מי יש מחשבון בכיתה, למי יש מחשבון בכיתה, זה היה כזה, הוא, יש לו מחשבון. היום, אשכרה, כולם הולכים עם מחשבון. מחשבון קאסיו. כן. היום לכולם. מדעי. אתה יכול לעשות שורש. מדעי. ומה, אסור להם. מחשבון מדעי קראו להם. אסור להם להיות עם מחשבון במבחנים היום, זה אבסורד, זה כאילו. יש מחשבון. זוכר, יוסי, זוכר מחשבון קאסיו, היה נופל לך בבית ספר על הרצפה, אז היית מפחד שהוא נהרס, אז היית מרים אותו, קודם כל עושה לו בדיקת הכרה. אחד ועוד שתיים, שלוש. בהכרה, חבר'ה. קודם כל, המוח עובד. ואז אתה מתחיל להשתעשע, פרפר. כן. אתה בגוצ'י שלי. איזה מחסנית הייתה לו, נכון? משחקים. הייתה לו מחסנית. זה הגדול, זה הגדול. נכון. עם הכיסוי. זה כבר המדעי, אבל זה כבר באמת המחשבון. ספר לנו פאנץ' של אביחי ג'רפי. פאנץ'. מה רשמת? אני שונא שלוקחים לי קרדיט. נכון? אני הגעתי לגיל שאני מתעצבן מכל דבר, שלוקחים לי קרדיט. כאילו, אפילו דברים הכי מטופשים, נגיד, מחזיק מפתחות. לא, הוא לא מחזיק את המפתחות, אני מחזיק את המפתחות, ואת המפתחות. זה לא שאני אעזוב אם ירחפו באוויר, נכון? הוא פשוט עושה להם כזה. הוא לא מחזיק אותם. הוא מקבץ. זה כמו מריצה. מריצה. את לא מריצה את עצמך. אני פה מריץ את שניכם. נותן עבודה. כן. את פשוט תופסת את מה שאני מריץ. בדיוק. אגב, הפוך זה הכי מדהים במרוץ סוסים, שהסוס עושה את כל העבודה, אבל זה שרחב עליו, תודה רבה, עם המדליה, עם הכבוד, לא עשית כלום, כבר דפקת לו מכות. עוד מרביץ לו, כאילו, הוא גם היה צריך לרוץ וגם להתמודד עם מכות, כאילו. מה אתה מרים את הפרק שלך לתת לה? שימו לב לקישור, אפרופו ספורט סוסים, יש לך פודקאסט חדש, יוסי גבני. נכון. קודם כל, היום לכולם יש פודקאסט. כן. אפילו עברתי במרכז פה ליד השכונה, אז הספר אומר לי, תבוא תתארח בפודקאסט שלי. אתה מבין? די. כן, כי הוא יודע שלספר ככה לא תגיע, אז לפודקאסט לא תגיע. אז לפודקאסט, כן. לא, נגיד פעם היית אומר לבחורה, את באה אליי הביתה, נשמע תקליטים. היום זה שתי כוס יין ונעלה אליי לפודקאסט. זה כן, אני רואה לך יעבוד היום. נייצר תוכן, נעשה כתוביות, אני ואת. לא, אני אשם מח קוראים לו בערך ספורט, זה אני וגיורא זינגר, שעוד היינו בשלישיית בערך, עומר לא אוהב כדורגל, אז עשינו שינוי עם עמית פולק, שזה חבר משותף, שהוא היה פעם סטנדאפיסט, היום הוא בהייטק, אבל שלושתנו אוהבים ספורט מאוד, פעם בשבוע, היום בדרך כלל רביעי, אחר הצהריים יוצא פרק, כל מה שהיה שבוע, כל מה שהוא בערך ספורט, זה כאילו לא... עולמי? אגב, זה לא ממש, למה הוא שם חלוץ, למה בלם, זה כאילו המסביב, הצחוקים, כן, כן, כן. ורק כדורגל? או שגם כדורסל פתאום? בעיקר כדורגל, אנחנו מנסים, אבל כדורגל הוא הכי מדובר, הכי מעניין, הכי מייצר בדיחות, הכי... שאלה, יש דברים שאני לא מבין. כמה כרטיסים צהובים שופט יכול להוציא במשחק? שתיים. מה שתיים? הגזמת, אתה לא יודע. בכללי או לבין השחקן? לא, במשחק. כמה שהוא רוצה? כמה שהוא רוצה? לכולם, נראה לי זה שתיים לכל שחקן. לא, שתי צהובים זה אדום. אם הוציאו לך שני צהובים זה שווה אדום, אוקיי. הוא לא יכול להוציא לכולם,
הוא יכול להוציא גם למי שלא משחק? למאמן? כן, הוא יכול להוציא. באמת? מישהו בקהל, אתה אבי בוא לפה. כן, כן. יש לך כרטיס צהוב, עוד אחד. זה... שהוא מוציא את זה, או מה זה? כאילו, אף על עצמו, הוא לא כזה עושה ככה, תמיד זה. כן. ההתלהבות שלו, זה מזכיר לי שאתה נותן לקפצן כסף, אם אתה נותן כסף קטן, אתה לא נותן הרבה, אתה מגניב לו את זה, אבל אם אתה החלטת לשלוף שטר של 20, אתה יודע, אתה... חבר'ה, בואו, הולך לקרות פה משהו, כל הזמן, הולך פה לעשות, טאנה, אתה יודע, נותן לו לעוף עד לכיס של הגיטרה. אז זה בערך ספורט, כל יום ב... זה, אתה יודע, זה פודקאסט, רביעי בצהריים. הגדלתי לך את הלוז, כל יום, שלוש פעמים ביום, באיזה שעות? בערך ספורט, רביעי בצהריים, לפעמים שלוש, לפעמים חמש, אי אפשר לדעת, כולו מנהלה. כל פודקאסט יש איזה יום שאנחנו מציינים, והשבוע נפלת על השבוע שחוגגים יום מאוד חשוב. יום השינה הבינלאומי. וואי, זה חשוב. סוף סוף, יום מוצדק. אז למה אנחנו רואים? השבוע עוד, לא עוד יומיים. נראה לכולם איך יש. אז קודם כל, כל אחד ישמיע את הצלצול של השעון מעורר שהוא מתעורר איתו. אשכרה. וואו, אני לא יודע איך אפשר... מצחיק. אביחי אין לו צלצול. אין לי. אביחי אין לו. אין לי, זה בדיוק מה זה בדיוק. אביחי לא, אין לו. יש לי צלצול של תזכורת. הנה, זה הצלצול שלי, הקלאסי. יש לי את... מה זה קלאסי? זה צלצול של מיסה, שאתה הולך להתפלל בוותיקן. כן. איזה מוזר זה שמישהו משתמש כצלצול את השעון מעורר שלך. וזה הצלצול שלו. כן, כן, זה עושה לך. אתה כל היום מתעורר, אתה כל היום. אביחי, אין לך צלצול, אני מבין. אביחי לא כיוון צלצול, הוא כזה, יש פה, אפשר לכוון שעון מעורר? יש לי משהו מ-2005. פעם אביחי אמר לי, אמרתי לו, מה אתה עושה? אמר, אני עכשיו מתעורר בעצלתיים. אני אומר, איך אני מקנה באנשים שמתעוררים בעצלתיים? אמרתי לו, תן לי, אני חותם על עצלתה אחת עכשיו. הוא קם בעצלתיים. יש לו את הפריבילגיה לשתיים, לא לאחר. ממש. אני פעם אחת נרדמתי ברכב בצומת, כאילו, כן, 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 חזרתי מאיזה מסיבה בצבא, אתה יודע, אתה יוצא פעם, היינו יוצאים פעם בשבועיים, שלושה כזה, והיינו יוצאים כאילו ביומיים שיש לנו חופש, והייתי חוזר גמור, חמש בלילה, והיה איזה יום אחד שאני כאילו חמש בבוקר וצומת כבר, ואני מתחיל, ואני זוכר שאני עוצם את העיניים, ואני כאילו פותח, אני עדיין בצומת, ויש שמש, וכאילו אני פשוט הייתי ככה רדום איזה 40 דקות. וואי, זה הכי זה בעולם. ממש, פתאום אני שומע עם צפצוף, כאילו מישהו מרפא פה, ואני קם, אני רואה פתאום שמש. הוא כבר עם מדים. מה? איפה? היי. וואו, איזה קיצוני. איי, לא, זה, תשמע, התקופה של הצבא של ה... אני זוכר לצאת בגיל 18 עד 21, כל יציאה, היית רוצה כל שנייה לנצל. לא, גם אתה יודע, אני לא מבין איך בתקופה של הצבא הסכמתי לסטנדרט שינה כל כך גרוע. וואו. אתה יודע, אני זוכר שפעם ישנתי בתוך כף של דחפור. באמת? מה? גדול. הייתי בהתנתקות. איך הגעת למצב? הייתי בהתנתקות ולא היה איפה לישון וזה וזה וזה, ואז אמרנו, תפסו לכם פינות. ואני פתאום ראיתי את הקף של דחפור, והיא כל כך קרצה לי, כי היא כזה ארסל. מין ארסל ברזל כזה, כן. כן, אמרתי, אני תפוס. בוא נה, זה סכנת נפשות. נכנסתי לזה של המטוסים. של הבטון. של הבטון. מערבל בטון, ישבתי שם בכיף. כל אחד תופס פינה. אתה מרגיש שאתה דופק את העולם שתפסת את הדבר הזה. כן, אגב, ארסלים אני הכי אוהב, יו. אנחנו יודעים. אנחנו יודעים כמה אתה אוהב ארסלים. אני רק בשביל רוצה לחזור לתאילנד, הארסלים, שכל מקום יש ארסל. ממש, וזה חובה שיהיה לך גם את הארסל בחדר, זה לא כאילו... רגע, אז תאילנד היה לפני, בוא נדבר על תאילנד, לפני כמה שנים? מי שלא יודע. אני אגיד לך, מתי שהכרתי את כרמל, 2014. 2013. 13, נכון, 13 וב-14 התחתן. בדיוק עכשיו, במרץ. למי שלא יודע, אז אנחנו היינו בתאילנד ביחד. קודם כל, יש לנו קטע, היה לנו קטע, הלוואי שיש לנו קטע, היה לנו קטע שכל שנה, שנתיים, היינו נוסעים חברים לתאילנד, והיינו מצלמים, ומתמקמים באותו מקום, וחוגגים את החיים. ובאותו טיול נדיר, היה שם יוסי, ואבי ואביחי. כן, אז שם הכרתי את אשתי, וכאילו בלי אורך חזקיה זה לא היה קורה. שלושתנו ראינו אותך, רואה אותה בפעם הראשונה. כן, צילמנו את זה. נכון, יש את הרגע שפשוט פגשת אותה בקקטוס, שם על החול. נכון, בקקטוס. והיית עוד כזה מובח, והיית כזה מסמיקה. מטבעת הזאת, שהיית מחלק שם לבנות. נכון. נכון, שם חלק היה לו מלא טבעות. עד עכשיו היא צוחקת עליי, הייתי כאילו, ככה הייתי מתחיל עם בנות. הייתי, היה טבעות. היה קונה טבעת בחצי שקל.
כולם. איך זה מתאים לי. רגע, אז בואו נפעיל אתכם. תנו לי משהו אחד שאתם אהבתם בתאילנד, ומשהו אחד שפחות אהבתם בתאילנד. אני את הצריפים שם. כאילו זה הרגיש, אני אוהב את הבית על העץ. זה פשוט היה כזה, אתה שומע בלם, כל החיות והזה, ואתה... לא, זה היה אביחי, חדר ליד. נתקע לו משהו בגרון. הוא בכלל נחנק שם. אז כל האווירה להיות שם ביער, באיזה צריף מעץ כזה, שם באתי, אני ממש, הרי סנקליף, זה מותר לפרסנקליף, בטח. אז אולי יתנו לנו חסות. חסות, סנקליף, יתנו לנו שייק בננה. מה לא אהבת בתאילנד? אין קטן, גם יש... מה לא אהבתי? היה קצת יותר מדי קולג' קידס כזה, אווירה של אמריקאים, של בו, שכאילו, זה פחות התחברתי, קצת יותר מדי בני 18 אמריקאים. כה, אתה רואים את הקטע שלו שהוא גורם להם לשיר, I'm bullet good! כן, אבל לא, ארוך מדי להראות את זה. אבי, יתרון וחיסרון בתאילנד. היתרון זה כל תאילנד כולה, אני פשוט מת על תאילנד. אין חיסרון בתאילנד. אין חיסרון. המרחק של תאילנד מישראל, זה החיסרון. זה כל כך רחוק, זה טיסה... אני חושב שהיתרון בעיניי זה השקיעות המטורפות. חיסרון, כמובן, גקו. החיות, כל הלטאות, כל עולם הלטאות. כל הזוחלים למיניהם. אני אוהב את השעה הזאת הקבועה ביום, שיש להם כזה, הם עושים כזה ביחד, כולם מקהלה. נכון. כן, כן. בשקיעה, בשקיעה. איך הם יודעים? איזה כולם, כל הזוחלים, כל החיות בכוונות שעון, נותנים כזה בום אחד, וחוזרים לעיסוקם. זה כאילו גם יש להם רעש, כאילו נכנסת שבת כזה. נכון. כאילו איך ששוקעת, הציפורים במיוחד. זה מדהים לשמוע את זה כל פעם מחדש. כן, כן, כן. אני הכי אהבתי מסאז'ים שם. המינוס זה ה... טוב, אתם מכירים אותי, הסטריליות. אני כבר בגיל שכל החגבים שם, כל ה... פחות להקפיא ולהפשיר. באוכל, אתה במיוחד בפיצות, היית כל הזמן בבון הזה, חוקר את מי נוגע בבצק. אני מספר לך סיפור, הייתי עם אריאל בירח דבש בתאילנד, נסענו שם לקוטאו, והגענו למסעדה כאילו מרשימה, כאילו יוקרתית, והמלצר מעונב, והזמנו סורבה, מנגו ופסיפלורה, ואז הוא מניח לנו על השולחן את הסורבה מנגו וסורבה, וזה היה נראה אותו דבר, אז שאלנו אותו מה המנגו ומה הפסיפלורה. אז הוא אמר, wait a minute, לקח את זה, כאילו, לקח את זה ברצינות. הוא הולך ואני מסתכל מרחוק, ואז אני רואה אותו שם מאחורי הבר עושה ככה. די! חזר לשולחן, this is the mango. זה המסעדה היוקרתית, בקונטאו, בירח נמש. איזה מצחיק. אבל אמרת תשובה. אבל כן, כל השירות עד הסוף, כמו תאילנד. לא השאיר אותך באוויר. עכשיו אנחנו הולכים לעבור למבחן הזיכרון, יוסי, אתה מוכן? אני גרוע בזה, אני שכחתי מאפילו שאמרת לי שאני אעשה את זה. בתאילנד. לא, סתם. משהו מצחיק בתאילנד, שכל אחד יעשה בשבילך מה שאתה רוצה, נכון? אתה פוגש מישהו סתם הולך בתאילנדי, אבל הוא יעשה מה שאתה רוצה. כן. You have mango? כן. יהיה מנגו, הולך עושה לך מביך מנגו, קאט, לא משנה מי אתה פוגש, הוא תאילנדי, מנגו, הוא יעשה את זה. יוסי, מבחן הזיכרון, חברים, שימו אוזניות. וואו, אפקטיב. שימו אוזניות. עכשיו, יוסי קרא לו הכל בתאילנד. נכון. כל הדברים כאילו הכי, אם זה קורה למישהו, זה ליוסי. יוסי, שברת זרת. זרת, כן. במשחק כדורגל שהיה שם על החוף. איזה זרת, באיזה רגל, ימין או שמאל? רגל ימין, הזרת הימנית. בוא נראה. לא, אני זוכר את זה. האמת שנכון, אתה צודק. הייתי עם אביחי, כן. מה זה היית? בוא נראה את הקטע. שהייתי בבית חולים ובחיתי. זה לא בית חולים, זה מרפאה בשקל וחצי. בית חולים הפכת את זה. לא, אני אספר לפני זה. אני באמת, יש לי, כואב לי דברים. יש דברים שאני מפחד מכאב, ממש. והיינו שם בזה, ובא אליי תאילנדי, אני חשבתי, ישימו לי תחבושת או משהו, הוא אומר לי, תשמע, זה הזרת התנתקה, אנחנו נצטרך למשוך אותה, להוציא אותה מעץ. כאילו זה כמו באינטרנט, כאילו חבר לראוטר. ממש, ממש. רגע, עושה לך צילום שם? הוא הסביר לי, אני לא זוכר, נראה לי שכן. איזה ציוד, לא היה שם ציוד לצילום. אבל הוא ממש, אני פחדתי, דמיינתי שהוא מוציא לי את הזרת ומכניס, ופשוט חרדתי מזה, התחרדתי ממש. נראה מה המשפט שאמרת בסוף, בוא נראה, אביחי לקח אותך. קורא לי את היד, לא קרה כלום, יוסי, לא קרה כלום, זהו, ויש לנו ב... עכשיו אתה אומר, רגע, אתה אומר, יו אחי, מה אתה אומר לו בעצם, יו אחי, זה לא מה שחשבתי, יו אחי,
הוא דורך לי על הרגל. יו אחי, שכחתי לעשות ביטוח. או יו אחי, הוא הכניס לי את כל המחת. אוקיי, בשיטת האלימינציה, לא עשיתי ביטוח, זה בטוח לא משהו שאני אגיד, כמו שאני מכיר. אז זה בטוח לא. נראה לי זה הרביעי, הוא הכניס לי את כל המחת. בוא נשמע. אני חושב. הוא הכניס לי את כל המחת. תראה את האושר על הפרצוף שלי. כן, כי זה לא לך עושים את התיקון. בוא נראה את האושר על הפרצוף. כן, אביחי נקרא מצחוק, תראו בסוף. הוא הכניס לי את כל... שימו לב לפרצוף של אביחי. זה חבר. זה חבר, כן. תראו את יוסי ברקע ואת אביחי מקדימה. אתה מבין? גדול. טוב, ובוא נעבור לקרמל. יש את הפומי, זה רגע, אתה פגשת אותה. חבר'ה, הסרט למחירה ב$5, באתר של אורי. הנה דרך אגב, העלית לאינסטגרם את הטבעת שנתת לה. הטבעות של החמש בת. העלית את זה לאינסטגרם שלך עם ה... זה אפילו, אם אני לא רואה מפה, אבל אני זוכר שכתבתי We Found Love in a Hopeless Place. זה השיר של ריאנה, שאז היה כאילו בזה, וזה היה מאוד יפה, We Found Love in a Hopeless Place. וזה כאילו קניתי באמת טבעות בבוקר בשביל להתחיל עם בחורות. קניתי 5 טבעות ב-5 בת, או 10 ב-5 בת. הוא העלה 8 סטוריז, ורק האיש שנבחרה עלתה לפוסט. לא, ובסוף באמת הכרתי את קרמל, ורק היא קיבלה טבעת. הוא פגש את קרמל במסיבה, ובוא נראה בעצם את הרגע הראשון שפגשת את אשתך. הנה קרמל. ואז אתה אומר, תכירו, אחת היפות, אחת השובבות, אחת המקסימות, או אחת השבורות. בשביל הפן שאמרתי שבורות, לא? אני חושב שתשובה, אני יכול גם להשתתף בזה? כן, כן. אני חושב ש3. מה זה 3? אחת המקסימות. אחת המקסימות, בואו נראה. אחת המקסימות. אחת המקסימות, רגע. אני אמרתי את זה? כן, כן. היית כל כך שקוע ברומנטיקה? אחת המקסימות. היית מאוהב. יותר מהפאנץ', כי יכלתי להגיד אחת השבורות. משהו בכל הציניות של יוסי נעלם. ביומיים האלה. פשוט הוא חזר משם, הוא גם נסעת על איזה יומיים לקוסמוי וחזרת כאילו מואר. זוכר? אה, נכון, עשית אליה. כן, כן, כן. ואז באמת יוסי עבר איזה סוויץ' כזה, ואחרי שאכלנו את הפיצה המטורפת, והאחת ויחידה שם במונה ליזה, יוסי קצת סיפר על הפיצה, בואו תקשיב. אוי, זה היה כל כך כיף, אבל לא טעים. לא טעים. זה קיצ'י, אני זוכר מה אמרתי. לא טעים כמו שווארמה באמצע הלילה, כמו בננה לוטי, כמו השפתיים של קרמל, או כמו הברכיים של קרמל. השפתיים של קרמל, אני זוכר את זה. אני לא אראה זה בביחוד. כמו השפתיים של קרמל. איזה פתטי. למה פתטי? אתה יודע איזה רומנטי חמוד אתה? אני רומנטי חמוד, אבל לראות את זה, זה פתטי. לא, זה מדהים. הלוואי עליי כזה זיכרון, זה כזה מדהים שיש את זה מהרגע שנפגשתם, מהזה. מדהים. ועכשיו נחזור אחורה ל-2011, ופה אתה מסכם, הופעה באילת. אוקיי. נסעתי איתך לאילת, להופעה. אתה לא זוכר שהוא קיש שם, נכון? בחזור, לא יודע, יש שם. אני זוכר, היינו, הופענו באיזה בר, ואור, סיה סלב, הברמן, שמע שאתה רוצה אורי וזה, והוא אמר לו, זה המחמם שלי וכאלה. אז יוסי אמר לי, פה הוא גר? אז הוא פינק אותנו, כאילו, אורי במיוחד, לא, אבל שתיתי שם מלא, כאילו, מלא, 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 והקטתי במטוס עם שני, זה היה מביך. אה, נכון! שהייתי צריך, ואני מת להקיע, ואני רוצה ללכת לשירותים במטוס, והיא אומרת, אדוני, אנחנו נוחתים, אתה לא יכול להיות בשירותים. אני לא יכול, אני חייב להיות בשירותים. ואני עומד שם מול כולם, בנחיתה של המסוק, ואני צריך להקיע שאני לא בתא עם עצמי, אני עם שקית, כל המטוס מסתכל, ואני... נחיתה, אתה לא מבין, זה היה פשוט אחד הרגעים המביכים בחיי. ואז אחרי ההופעה נכנסנו למונית ושאלתי אותך איך אתה מסכם את ההופעה, בוא נראה. יוסי, איך אתה מסכם את ההופעה? היה כיף, היה כיף, באמת קהל חם. קהל חם, או אבל לא רותח, או קהל חם אבל מנומס, או קהל חם אבל לא לך, או קהל חם אבל לא כמו השפתיים של קרמל. קהל חם אבל לא לך, בוא נראה. לא, אני אומר אחד. אבל לא לך. אבל לא לך, גבירותיי ורבותיי. קודם כל, איזה סרטון אתה לא רוצה שנראה פה? לא, לא, אתה רואה הכל, הכל בסדר. נהניתי מאוד, שמעו. איזה מדהים זה. בואנה, יוסי, זה רק מראה שאתה לא סתם אורח. אתה חבר. למה נראה לך לגיא זוארץ, פתחנו ככה ספרייה ותיקייה? זהו, יוסי, היה מה זה כיף. ממש נהננו, הופעה קרובה, משהו. כן, יש לי בבר. עזוב, בוא תגיד, כנסו ללוח הופעות שלי. כנסו ללוח הופעות שלי, אני מופיע בכל הארץ, כן. יאללה, מעולה. בואו, באמת מצחיק.
נבוא, נשמע את החידושים אחרי העניינים. כן, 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 מלא חדשים, איזה כיף זה חדשים.